שום דבר, זה שווה שאלה משל בלבד. כרוך הוא בנמשל, לפי שאין בעולם דבר מקרי גרידה. אם שאלת מה יכול להיות מחוץ לסיפור הזה, אין דבר מקרי בעולם. והעובדה שפרט זה משמש משל לנמשל, לנמשל זה, היא משום שהמשל נובע מן הנמשל. תוכן הנמשל, כשמשלשל העולם נחות יותר, סליחה, כשמשלשל העולם נחות יותר, נהפך למשל. זה הסיפור בעצם. עניינים מוכנים, יורדים, מתגלגלים למטה, מתגלגלים למטה, הם הופכים להיות משלים. לפי זה יש משני סוגי הסימנים קשר לדבר עצמו. אף הסימנים שאינם מהווים גורם וסיבה לדבר, כי אם סימנים לבירור המציאות, קשורים בדבר עצמו. לא במקרה משמש פרט זה כסימן לדבר, אלא שהדבר עצמו, כשהוא משתלשל לדרגה נחותה יותר, הופך הוא לסימן. מובן איפה ששני הסימנים, מעלת גירה ופרס פרסה, על כל סוג של סימנים שהם שייכים אליו, יש להם קשר עדוק עם זאת הבאמה שלנו. בואו נסכם את כל האות הזאת, כל הטיול הזה שעשינו בסופו של דבר, גם אם תאמר לי שזה סימנים שהם רק חיצוניים, אוקיי? זה דגל, הוא הולך עם דגל, כן? זה שיש לך ציצית, זה אומר שאתה יהודי או שאתה לא יהודי. זה סימן חיצוני, אתה יכול לדמיין שכל מי שהולך עם ציצית הוא יהודי, אבל יש, זה לא בדוק, זה ידוע. אבל גם אם תגיד שהדבר החיצוני הזה, הוא, זה, איך זה, זה רק סימן מברר, סימן חיצוני, שממיין לך את במשל הכי נמוך, הוא ממיין לך את הסיפור הזה, עדיין זה לא סתם, עדיין יש איזה קשר עם איזשהו נמשל אלוקי הרבה יותר גבוה. ואנחנו הולכים בשיחה הזאת בעצם לברר מה הסיפור של הסימנים של החיות הטהורות, למה הקדוש ברוך הוא ברא חיה, זה בעצם הסיפור של השיחה הזאת, למה זה מה שהוא החליט, הרי הקדוש ברוך הוא יש לו דמיון חבל לזמן, הוא רואה אותנו מגיעים בראש השנה, תופסים לולב ואתרוג, ראיתם איזה דבר מצחיק זה פעם? עומדים בבית כנסת עם, עם חתכת דשא כזה ארוך, ולימון, ועושים תנועות כאלה מוזרות, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. ובפסח יש לו רצון שתאכל מצה, ובזה יש לו רצון שזה סגרה, ויש לו הומור מקסים, יש לו הומור מקסים, הוא עושה כל מיני תנועות זה, ומשהו חבל הזמן. אבל בכל זאת, בגלל שאנחנו אנשים מאמינים, אנחנו רוצים להבין למה, מה מצחיק את הקדוש ברוך הוא, מה הבדיחה הזאת, למה הוא שולח אותנו, מה נשמע? אבל אם יבואו, אנחנו נסתמר, מה אני אקום? זה לא כל כך נכון מה שאתה עושה, אבל בסדר. אני מונע שם את זה ככה. אוקיי, מונע בגופה. בקיצור, אז הסיפור הוא בעצם שאנחנו צריכים להבין שבכל מקרה, כל מה שקורה פה, בכלל כל מה שקורה פה בעולם הזה, זה משל למשהו. זה איזושהי נקודה. על אחת כמה וכמה שהסימנים האלה קשורים באופן שאנחנו נאכל בהמה, כן? והדבר הזה זה סימנים מהותיים, שהבהמה הזאת יפוך אותה לקשרה או לא קשרה. אנחנו צריכים להבין מה רוצים מאיתנו, באיזה, בוא נבין את, את הנמשל, כן? הבנו את המשל, המשל הבנו מה צריכים לראות, מה צריכים לבדוק, אבל בוא נבין מה רוצים מאיתנו בפנימיות, למה זה דווקא ככה? למה אתה לא יכול לאכול חיה אחרת? מה רבה לאכול חזיר? אומר שזה טעים. אז למה שלא נאכל? אז זה מה שהוא אומר פה. אז הוא מתחיל להסביר באופן כללי על עניין האכילה. זה עוד בית. עניין האכילה, זאת הבהמה אשר תאכלו. ושאדם נוטל חי, צומח או דומם, ובאוכלו אותו הופך הוא דם ובשר כבשרו. הדומם, צומח, חי, נהיה למדבר, לאדם, בכך מושגת תכלית הדומם, הצומח והחי, להיכלל במדבר. טוב, אז דבר ראשון, מה זה אכילה? אכילה זה שאתה מעלה את הפופקורן, אתה רואה מה כל הפופקורן עכשיו? הוא הופך להיות מיד מן המדבר, יושב, הפופקורן חושב עכשיו, הפופקורן עכשיו יושב וחושב חסידות. לקחת הפופקורן, חתיכת זרע מהאדמה, נכנס לו לפה שלך, והוא עכשיו בעצמו, הפופקורן הזה, הניצוץ האלוקי שיש בו, כן, משתף איתך פעולה, נכנס לי, הופך להיות דם מדמך, בשר מבשרך, והוא משתף איתך פעולה, העלית אותו לדרגת מדבר עכשיו. אז בואו נגיד לי, כל אכילה כזאת היא מעלה. הדומם, המינרלים הופכים להיות צמחים, הצמחים הופכים להיות חלק מהבשר של הבהמה, הדם והבשר של הבהמה. הבהמה, אתה עושה סטייקים, אחר כך אוכל אותה, יש לך כוח ללמוד תורה, אתה הולך עם זה לעשות לעבוד את השם. מה קורה בסופו של דבר? העלית את כל המערכת הזאת עם מי דומם, העברת אותו למין המדבר. אם המדבר הזה, ברוך השם, עושים דברים טובים. אז הוא אומר, באדם עצמו כלולים פרטים שבהם הוא דומה לדומם, צומח וחי. דוגמת הנאמר בגמרא, בשלושה נדמה כבהמה,
כלולים בו פרטים, בהם שונה הוא מן הדצה, בהם הוא אדם מן המדבר. באיזה שלושה דברים אנחנו דומים לבהמה, אני לא זוכר בדיוק, זה כתוב בגמרא, בספר חגיגה, אם אני לא טועה, אוכלים ושותים, פרים ורבים, ומוצאים רי, נכון? ומוצאים פסולת. וכתוב גם באותה מסורת, כתוב שאנחנו בשלושה דברים דומים למלאכים. מה עושים? עומדים, אנחנו עומדים, כן? אנחנו עומדים מה ש... כמו המלאכים, אנחנו מדברים בלשון הקודש כמו מלאכים, ואני לא זוכר מה עוד. שלושה דברים אתה דומה לבהמה, שלושה דברים אתה דומה למלאך. אני לא זוכר מה זה השלישי, אבל מי שעשה גוגל בינתיים ימצא את זה, אני לא זוכר בדיוק עכשיו. עומדים, מדברים. מאמינים בקדוש ברוך הוא. לא. עומדים, וזה, ולא זוכר. שם לא. מדברים לשון הקודש, הרעים בצבא. טוב, נמשיך. מדברים לשון הקודש. הלאה. אז ככה אמרנו שבאופן כללי, כן, אז הוא אומר, המעלה שבדומם צומח וחי, הם דווקא כאשר נכללים במדבר. כך לגבי המדבר עצמו. לא בפרטים בהם הוא דומה לדומם צומח וחי, תכליתו ביתרונו, תכליתו בחלק המדבר שבו, כן, ומה אתה נעלה מכל הבריאה? בחלק החושב, בחלק המדבר, בחלק המרגיש שלך, כן? שאר פרטיו, דומם צומח וחי שבו, שיהיו גם הם בהתאם למדבר שבו, ויקלל בו, זאת אומרת, הרעיון הכללי זה לא שאתה תוריד את המדבר למנגל, אלא תעלה את המנגל, תהפוך את המנגל להיות יצור חושב, כן? יש גם בינה את המלאך השבת, כן? מספיפה, בינה, אוקיי, זה מה שחסרנו, יפה מאוד. נמשיך הלאה. אז הוא הדבר לגבי הדומם, צומח, חי, הכלליים, שהאדם משתמש בהם והם נכללים בו, תכליתם להיכלל במדבר שבאדם דווקא, מתוך כך שהאדם ינצלם בהתאם לעניין וחשיבות האדם. אוקיי, בסדר. אז עד עכשיו הסברנו גם כן קצת מה זה עניין של אכילה, לקחת את העניינים הגשמיים, כל הסוגים, ולהרים אותם דווקא, היתרון שלהם מתבטא דווקא כשאתה מרים אותם למין המדבר, מי הדומם, צומח חי, להעלות אותו למין המדבר. עכשיו, נראה מה הלאה. האות ג' מהותו האמיתית של האדם היא אדמה לעליון, כביכול האדם העליון שעל הכיסא שהוא האדם האמיתי. אמיתותה של מעלת המדבר, חשיבותו של האדם בכך שאדמה לאדם העליון, ולפיכך הוא נקרא בשם אדם. במה המעלה שלך? לא בזה שקוראים לך אדם, וכאילו לא בזה שאתה, כן? כאילו המעלה של האדם מתבטאת רק בדבר אחד, זה שאנחנו יכולים להיות דומים לאדם העליון של הכיסא, זה שם, זה מדרגה באלוקות, זה שם, כאילו אחד האדם העליון זה אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא. אז מה, זה מה שהוא אומר לך, האדם האמיתי זה האדם היושב על הכיסא, כן? ויתרונו של האדם כשיקלל באדם העליון מתוך כך שיבצע שליחות האדם העליון, כפי שמוסבר בליקודי תורה שעדי קיום שליחות האדם העליון נעשים כמותו, זו ההיקלות באדם העליון. אז זה בעצם הסיפור שלנו, איזה שר ההגיע בכל כן. בסדר, הקיצור, אז מה התחלנו להגיד? שלום הרבנים. אז מה שאמרנו בעצם, זה שמתי אתה מגיע ליתרון שלך בבריאה הזאת? עמי, כשאתה מנגן גיטרה, אתה מגיע ליתרון שלך, אתה מצייר ציורים, אין צייר כאלוקנו, אין אגן כאלוקנו, בואו תשפו. אין, אז מה, מתי אנחנו כן? יכול להיות גם שם. כתוב בדיוק בפרשה שלנו, למדנו עכשיו במי שעשה חומש היום, מה כתוב? ערן, מה כתוב בחומש של היום? כתוב, ובוא תדבקון, אתה זוכר את זה? אז מה אומר בוא תדבקון? שבוא תדבקון זה מה הוא גומל חסדים, גם אתה תגמול חסדים. מה הוא, לא יודע מה, גם כן, מה שהוא, כל מה שהוא עושה, תשתדל גם אתה לעשות כמו. כן, אז לא, כתוב בוא תדבקון, מה זה בוא תדבקון? אז בוא תדבקון זה אם הקדוש ברוך הוא צדיק, אתה תהיה גם צדיק, אם הוא גומל חסדים, אתה תגמול חסדים, זה חומה של היום בדיוק. זה מה שהוא אומר לך, מתי כל המהלך הזה שאתה עושה, בסופו של דבר מגיע למדרגה העליונה שלו, מתי אתה מרים אותו ולא מוריד את עצמך למדרגות, לדיוטות היותר נמוכות, בזמן שאתה מגיע למדרגה של אדמה לעליון. זה מה שהוא אומר פה. כן, אז מתי זה? כשאתה עושה את השליחות שלך פה,
אתה, השליחות שלך זה להידמות, כן, לעשות את השליחות, מה זאת אומרת השליחות שלך? לעשות את השליחות שלו, מה שהוא דורש ממך. להגיד שלוחו של אדם כמותו, נכון, שלוחו של אדם כמותו, אותו דבר מול הקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא שלח אותך פה, סתם לדוגמה, לעשות לו להתברך דירה בתחתונים, ברגע שאתה מצליח לעשות לו פה קצת דירה בתחתונים, לברר, לזכך את העולם הזה, לעשות לו פה בית לקדוש ברוך הוא בעולם הזה, בעולם המסתיר והמעלים הזה, ובאותו רגע אתה מבצע את שליחותך, באותו רגע אתה נהיה דומה לאדם שעל הכיסא, אדם שהכיסא זה הכוונה פה לקדוש ברוך הוא, ובזה אנחנו נקראים אדם, זו הסיבה שאנחנו נקראים בו אדם, וברגע שאתה נקרא אדם ומבצע את השליחות של אדם, אתה מעלה את הדומה, צומח, חי, למדרגת המדבר, זה הסיפור בגדול. יש בזה סדר והדרגה, תחילה מתבטא הדבר בדרגה נחותה, ולאחר מכן בדרגה נעלית, עד שהאדם מביא עצמו לידי התקללות מוחלטת באדם העליון, כשהוסבר לעיל במאמר שתחילה באה עבודה של אחרי הבאי אלוקיכם תלכו, אחרי, בחינת אחוריים בלבד, עד שמגיע האדם לתכלית ההתעלות ובו תתדבקון, זה בפרשה שלנו. בא אין הוא מהווה מציאות לעצמו, כי אם דבוק לגמרי עד שנהיה דבר אחד, דוגמה דרגת משה רבנו שאמר ונתתי, הוא דיבר בלשון פרט, כן, בלשון אני נתתי, בלשון שאני כאילו נתתי, נתתי עשב, לפי שהיה בטל לגמרי מבלי שהיה מציאות לעצמו, ונחנו מה, כן, הוא היה ביטול, שיא הביטול, והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה, הוא היה במרכזות מדרגה לדיבור, היה צינור, אז הוא מדבר, ושכינה מדברת מתוך גרונו של משה, הוא כבר אומר, נתתי עשב בסדך, מה זה נתתי? כן, יודעים בדיוק מה הכוונה. שכינה מדברת מפום הדילי, הנה כתוב, והיו אלה דברי השכינה באמצעות חמישה מוצאות הפה שלו, וזו דרגת ובו תדבקון. אצל רשבי גם היה כזה סיפור, אתם מכירים את זה שהוא לפני פטירתו מה אומר? חדקתירנה התקטרנה באחידה בלהיטה בו ידבקת. אותו דבר רשבי גם אומר על עצמו. אני הפכתי להיות דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא, בכמה מדרגות, בהתחלה זה היה קטירה התקטרנה, קשר נקשרתי, באחידה, הפכתי להיות אחד איתו, בלהיטה, בידבק, הפכתי להיות בסופו של דבר, דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא, כמו משה רבנו. כפי שהדבר באדם עצמו, כך הדבר בדומם צומח וחי, בהם הוא משתמש, שתכליתם להיכלל באדם העליון. זאת אומרת בעצם, זה הסיפור פה. משה רבנו אומר, הוא אני הנותן. איך? אני הנותן. הופך להיות עץ מדומות. איפה ראית את זה? זה דרגת משה רבנו שאמר ונתתי עשר. כן, כן. הוא נותן עשר. כן. כן, זה בדיוק הסיפור. אז אוקיי, אז כמו שהאדם עצמו יכול להגיע למדרגה שהוא נדבק עם הקדוש ברוך הוא, באותו רגע הוא מדפיק איתו את כל הבריאה גם כן למקום הזה. עוד ד', כדי שתהיה אפשרות זו של נטילת בהמה, והרוח הבהמה יורדת היא למטה, וליצור בה העלאה והתקללות בניגוד לטבעה לרדת למטה, התקללות באדם התחתון, תחילה, באמצעותו גם באדם העליון, זו הדרך ארוכה למין אחרי הוואי אלוקיכם, עד ובו תדבקון, והרי כל הדרכים בחזקת סכנה. אז קודם כל הרבי מזהיר אותנו שאנחנו מתעסקים בעולם הגשמי, צריך לדעת שזה לא כל דבר, כן? לא כל דבר פשוט לברר, אלא אתה צריך לצאת למלחמה בידיעה שאתה לוחם. אם אתה רץ, אתה נהיה, כן, אתה יכול צ'יק צ'ק להפוך את עצמך, להיות בהמה ולא את הבהמה, להיות אדם. אז כל הדרכים הם בחזקת סכנה, זה באופן כללי צריך לדעת את זה. ושתהיה אפשרות לעבור כברת דרך זו, נתנה לנו התורה שני סימנים המורים לאדם, אם מבצע הוא עבודתו כפי הראוי. אז עכשיו, אתה שומע מיכאל, עכשיו הרבי לוקח את זה לטיול קצת יותר רוחני. הוא אומר, בוא נראה שאנחנו בכלל מבצעים את נושא של בירור זיכוך העולם הגשמי הזה, ולהפוך אותו, את העולם הזה, לעשות לו התברר כתירה בתחתונים. והמהלך בין, איפה זה התחיל פה להיות, מי, לא זוכר, מי ה... שרוח הבהמה יורדת למטה עד לבו תדבקון, כן, אחרי הבא אלוקיכם ועד, בוא תדבקו, מהמצב של אחוריים ועד להידבקות, זה מהלך מאוד מאוד ארוך. והרבי מסביר פה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שני סימנים, כמו שאנחנו יכולים לזכך את הבהמה, להעלות אותה למעלה, יש בזה שני סימנים,
אז ככה באופן כללי, אדם צריך להתבונן במהלכים שהוא עושה, הוא עושה בנפש הבהמית שלו, בעולם הגשמי הזה, הוא צריך לפעול לפי שני הסימנים האלה. שני הסימנים האלה הם סימנים כמו שאמרנו, זה משל, זה משלים, לאיך בן אדם צריך להתעסק עם גשמיות וגסות העולם הזה, עם הבהמה של העולם הזה. מעבר לזה שאתה יודע שאתה צריך לאכול חיי, לא יודע מה, כבש קשה או שחיטת או לא משנה, אז חוץ מהאכילה עצמה, יש פה גם כן עוד נקודה. השנייה היא נקודה של איך בכלל מתעסקים עם הבהמה, עם הבהמה הכללי, איך מתעסקים עם העולם הזה, עם העולם הבהמי הזה, ומעלים אותו לקדושה. אז פה הולך לדבר עכשיו על שני הסימנים האלה, ומה זה אומר אצלנו בעבודת השם שלנו. אם עוסק הוא בדברים הגשמיים של דומם, צומח וחי, לשם שמיים ולעבודת הווי, שאז גורם אוליהם העלאה והתקללות, כאמור אשר תאכלו, או אם אינו עושה זאת כפי הראוי, אין הוא עושה דברים לעבודת הווי, כי אם משום טבעו והרגלו, שאז אינו יוצר בהם העלאה אלא היפוכה, ואז אשר לא תאכלו. זה כבר אמרנו קודם. אז עכשיו אנחנו נדבר על העניין הזה. בתורה אור, תורה אור ספר של אדמור הזקן, מדובר על רבי חנינא בן תרדיון, שעשה שני דברים, מעשה אחד השייך לקו החסד, ומעשה שני השייך לקו הגבורה, ואת שניהם קיים באופן שווה מתוך, אם אני לא טועה, הוא היה בן אדם מקו הגבורות, היה בן אדם שקו הגבורות שלו היה מאוד מאוד חזק. היה גר, לא? היה גר. אני לא יודע, אני לא כך מכיר, אני לא זוכר, אני צריך להסתכל שם איפה זה מופיע, אבל אני לא טועה, הסיפור הזה מדבר על, שהגיע אליו אני בפורים, והוא נתן לו, כי הוא צריך לכל מי שפושט יד נותנים לו בפורים, נכון? אז הוא כאילו היה כל כך מדויק, מה זה קו הגבורה? קו הגבורה אומר, שאולת לך טיפה יותר ממה שמגיע לך. זה מה שמגיע לך, מידת הדין שלך. שומע? הוא הולך בדיוק, מה מגיע לך עכשיו? עשית ככה? תקבל. תקבל, כמה עבדת? מגיע לך לא, חצי שעה לא, מגיע לך 60 ולא יודע מה, 67 דקות עבודה, אני נותן לך על האגורה. ככה מגיע לך, אין לו, אין, וכשהגיע לו העני הזה, אז הוא נתן לו כאילו איזה פרוטה, והוא נתן לו עוד, בקיצור נתן לו איזה פרוטה יותר ממה שצריך, שומע, יותר מהרגילות שלו. וזה היה, זה עשה רעש מאוד מאוד גדול בשמיים, הפרוטה יותר הזאת שהוא נתן לו, כי זה היה הפך טבע נפשו. זה היה הפך טבע נפשו, הטבע שלו היה מאוד מאוד מדויק. כן, אנחנו מדברים על אנשים קדושים, לא... כן, אבל הסיפור הזה, מה זה אומר עליו? הסיפור הזה, אתה צריך להסתכל למטה שם, אבל לא משנה עכשיו, בוא נתקדם מעלה. אז הוא אומר, תסתכל, מעשה אחד השייך לקו החסד, ומעשה שני השייך לקו הגבורה. ואת שניהם קיים באופן שווה. מי אנחנו מכירים את הסיפור שלו בצורה הזאת, איך היא מפורסמת? בדיוק ככה, אברהם אבינו. מה עשה אברהם אבינו? יפה, אבל מה זה קשור? שזה ההפך, שהוא התנסה בהפך ממשהו. הוא היה חסד, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו להתעסק עם זה. יצחק היה... לא, יצחק היה גבורה, אז הוא... בוא נראה. אתם צודקים, אבל בואו נסדר את זה. יעקב היה חסד, נהיה אמת. זה נכון מאוד, בואו נראה על מה קורה פה. ואת שניהם קיים באופן שווה, מתוך כך יובן שעשה זאת לא מחמת טבעו, קיים כתוצאה מעבודתו. שכן אילו היה זה מחמת הטבע, לא היה מסוגל לעשות שני דברים בחיוניות שווה, כפי שנאמר בספרי, ספר מדרשים, שמידות אהבה והיראה הן מידות הופכיות, ואינן מסוגלות להופיע. Yeah. אלא הופיע יחד, ורק בעבודת הוויה אפשריות שתי עמידות יחד, ואז באמת מביאים פה את הדוגמה, בוא נקרא עד הסוף ואז נחזור להסביר, מה שנתתם עכשיו על אברהם אבינו, זו גם משמעות הנאמר לגבי אברהם אבינו, דווקא בעת הניסיון העקדה, אתה ידעתי כי יראה לו כי מתה. מה זאת אומרת? משה, אברהם אבינו אמרו לו, לך לך מרצחה ומולדך מבית אביך, אחלה ניסיון לך. והגיע לארץ הקודש, מה אמרו לו פה, כשהוא הגיע לפה, אמרו לו, תלך לארץ, הקדוש ברוך הוא אומר לך, בוא איתי אחי, חבל על הזמן, מה הוא קיבל פה? בצורת, לא היה פה אוכל, שלחו אותו למצרים, הורד למצרים, מה שם אינדיאנים גרים, אינדיאנים רוצים לאכול את אשתו, הוא שם אותה בקופסה, בא המלך, לוקח אותה, ניסיונות וניסים, והוא חוזר לפה, ומה לא היה לו? והוא כסדים לפני כן, שאנחנו להגיד בך, שזורקים אותו לכבשן האש, הוא בעצמו. ועובר פה תשע ניסיונות, כל אחד מהם, אני לא יודע מי מאיתנו היה עומד באחד מהם. הקדוש ברוך הוא, זה לא מעניין אותו בכלל? כאילו כל מה שהוא עושה, זה בכלל לא מדבר אליו? רק בניסיון העשרי, אחרי הקדת יצחק, מה הוא אומר לו? אתה ידעתי כי אלוקים אתה.
עכשיו אני יודע שאתה הרי אלוקים, תודה רבה לך באמת, קפצתי לכבשן האש, זה לא עשה לך משהו? שום דבר. אז מה, תראו, אתגל, גל הוא איש של חסד. גל, זה לא צריך לדעת הרבה. זה אפשר לראות מרחוב. גל הוא בעיה של חסד. עכשיו, מה הבעיה עם חסד? אין שום בעיה, זה דבר נפלא, נכון? גם אברהם אבינו היה חסד. בואו, לכבשן האש, אין שום בעיה, אני אקפוץ. להכניס אורחים, אני אכניס. אתה צריך מברגה, קח את המברגה. אתה לא יכול להחזיר לי, אל תחזיר לי. איבדת אותה, לא משנה, אני אקנה חדש. על עצמי. לא יודע להגיד לא. אף אחד לא יודע להגיד לא. רק ככה וגם, אז מה הסיפור פה בעצם? כאילו, אז עכשיו אתה כזה איש טוב? וואו, בוא נרשום לו טוב, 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 טוב. אבל האמת, מתחיל, יש לי חשד. אולי הטוב הזה בך, אז ככה נולדת בך. אתה לא יודע מה לעשות משהו אחר. אז הוא בחמודי. מה לא עושים? לא נכון. תשמע, יכול להיות, תבין, הארנב הוא נולד חמוד, הארנב נולד חמוד. מה, הוא לא התאמץ להיות חמוד. הקדוש ברוך הוא עשה לו פרצוף חמוד, הוא חמוד. הוא לא יודע להיות רע. תרבט אותו. המורה שלי הייתה אומרת שהיא יודעת גם להיות רע. תמיד הייתה, כאילו, היא תמיד הייתה רע, אבל לא הבנתי את זה אף פעם. בכל אופן, אתה שומע, אז מה... לא, אבל מה הסיפור פה בעצם? אז הוא אומר לו, כל מה שעשית עד עכשיו, וואלה, אני לא בטוח שאתה לא עושה את זה בגלל שאתה נולדת כזה. פתאום אני חושב, הקדוש ברוך הוא פתאום ככה אומר לו, אתה יודע מה? סליחה על האנשה של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא אומר לו, בוא'נה, אולי באמת כל מה שאתה עושה זה בכלל כי זה הטבע שלך. ואז הוא רואה את עקדת יצחק, עקדת יצחק הוא אומר, קח את הילד שלך. עכשיו בוא, קח את הילד שלך, קח סכין, איך תשחט אותו עכשיו? עכשיו אתה על עצמך, אני... ואם אז, נכון, אומרים, מרוקאים אומרים כפרה, אז כנות כבר לא, היום אנחנו אומרים זה כפרה, כאילו היה... הסבתות לא יכולות לשמוע את זה, בכלל, למה כפרה? אז אני אלך כפרה עליך. זה לא שייך. העיראקיות אומרות, בדלק, נכון, אני אלך במקומך, על הקבר של הילד אומרים את זה, אני במקומך. אנחנו מדברים ככה. אז, ואברהם היה עיראקי בכלל. בכלל היה, זה על הגדול, הוא נראה כי לא יודע מה, בקיצור, איך הוא יכול, אני אלך במקומך, לוקח את הילד, הוא לוקח את הילד, לוקח סכין, ותעשי לי פה על האש, חביבי, יש פה, זה אצל, ופותים מה לדבר איתם, זה, אני אמוד, למה הוא לא אמר לכם לשבור פה דבר ראשון, אתה שומע? אני במקומו, זה במקומו, הוא לא חושב על אלטרנטיבה, כאילו, הוא עושה את זה, כי הוא... עכשיו מה זה אמר? עכשיו זה ביטא את זה שאם הקדוש ברוך הוא ממש לבקש לנו לעשות משהו שהוא הפך טבע נפשו, הוא עושה את זה באותה חיות, באותה זריזות, באותה מהירות, אז זה מוכיח לי עכשיו שכל התשע הקודמים, גם כשמבקשים לך לעשות משהו הפוך, אתה גם עושה, הסימן שגם את התשע הראשונים, אתה לא עשית בגלל הטבע של עצמך. השבוע קראתי סיפור על אדמו"ר הריי"צ, שמעו סיפור יפה, שומע אמיר, זה לא שמעת עדיין. האדמו"ר הריי"צ, בתקופה של האבסקציה, שהם היו בשיא, איך קוראים לזה, הבולשביקים בשיא התוקף שלהם, זה היה לפני מלחמת העולם השנייה, ולפני המאסר של האדמו"ר הריי"צ, היה מצב מאוד מאוד קשה, כולם מלשינים על כולם, כל הזמן מלשינים, קשה מאוד מאוד לחיות, ופחד גדול מאוד, פחד נוראי, יהודים מקפלים אותם כמו שאתה מקפל טישו, זורקים, מעלימים אותם, מיליונים של אנשים נעלמו שם, גם רוסים, כאילו, בעיקר רוסים, הוא הרג טעם של עצמו יותר מכל אחד אחר, זה היה פסיכופת אמיתי. זה דבר סטלין? נו כן, ואז, ויהודים בכלל לא היו פונקציה, אין זקן, אין שבת, אסור בכלל למצמץ, אתם יודעים כמה יהודים גידלו זקן ברוסיה? מכל החסידים הגדולים, כל הסיפורים הגדולים ששומעים על כל רוסיה, מדבר על אלפי אנשים, אומרים שאפשר למנות את אלה שגידלו זקן על 10 אצבעות, באמת אומרים את זה. כי כולם פחדו מי שהוא גדל זקן, היה לה וזה, היו כמה פנות. זה לא רק זה, גם כנסיות. גדל זקן, תבין, דבר בסיסי. אין. לא בתי כנסיות שנוצרים. אתם יודעים כמה אנשים, מחסידי חב"ד הכי גדולים, כמה לא שלחו את הילדים שלהם לשכולת? לשכולת, זה הבית ספר שלהם? על 10 אצבעות זה יכול לשכור את זה. כל מי שלא ישכור. סיפור מאוד, מאוד מסובך היה שם, ובקיצור היה חסיד אחד, ככה שמעתי, שבזמן הזה הוא הלך ליחידות אצל הרבי הריי"צ, ישב מולו, ישב מול הרבי הריי"צ, והוא מבקש מהרבי, הוא אומר, תראה, יש אצלי הרבה פעילות מחתרתית,
ילדים אצלי בבית נכנסים, לומדים תורה, יש שם איזה תלמוד תורה בסתר, במחתרת, ההוא שם, אתה יודע, כל אחד בא בשעה אחרת, במקום אחר, בודק שלא רואים. סיפורים שלמים, חסם בזה, זה... כן, פרייר, פרייר, אבל. בקיצור, והם מאוד מלחיץ. אז הוא אומר לו, ויש ככה, ויש ככה, ויש ככה, והוא אומר לו, אני אבקש מהרבי להוריד קצת לחץ מהבית שלי. למה? אני מרגיש שכבר העיניים של כולם עליי. מה זה העיניים שלו? זה כאילו אתה נפרד מהעולם. באותו רגע אמרת, אני נפרד מהעולם הזה. זה אומר, אם אפשר, לדעתי, זה לא נכון עכשיו להמיס על הבית שלו. הרבי הרייץ אומר לו, אני רוצה שתבנה מקווה צפה בבית שלו. אני רוצה שתביא שני בנאים שיחפרו, ושיבוא רב שיראה שהכל מסודר לפי הצורה הכי מדויקת בהלכה, ושתתחיל לפזר, ברגע שזה נגמר, תתחיל לפזר את האינפורמציה הזאת אצל כל מי ששייך לו להגיע למקווה. זאת אומרת, לא רק שאתה תבנה אצלך, לא שתגדיל את הבריאות, גם תלך לפזר את האינפורמציה הזאת אצל כל כך הרבה יהודה. עכשיו, בעצם מה הוא אמר לו? אני רוצה שתמות, סליחה שאני מדבר סוף, אז כן, אמרו לו, אני רוצה שתלך, כן? אני עוקד אותך עכשיו. זה מה שהוא אמר לו. הוא הבין את זה, הוא ידע בדיוק מה זה הולך להיות שם. הוא הבין שאבא שלו, הרבי זה כמו אבא שלנו, זה קשר עצמי, הוא אומר לו, אתה הולך למות. הוא הבין את זה לגמרי. ומה עשה? ישב ובכה. יושב מול הרבי הרייץ, ובוכה ובוכה ובוכה, הוא לא יכול לעצור אותו, כי הוא הבין מה קורה פה. הוא הבין בעצם שהרבי אומר לו, אתה סיימת את ה... כן, אתה כנראה תצא מפה באיזושהי וריאציה, וריאציה רוסית. והוא פשוט יושב ובוכה. ומה הרבי הרייץ עושה בזמן הזה? יושב ובוכה איתו גם כאן. הוא בוכה והוא בוכה. הוא לא יכול להגיד לו שום דבר אחר. כאילו, זה כמו שהרבי הרייץ מחובר לציבור, בוא נמשיל את זה לסיפור שלנו, כן? הוא כאילו לוקח ילד שלו, ואומר לו, אני הולך, בגלל שיש ציווי אלוקי כזה, שאנחנו צריכים לשמור על היהדות שלנו, ושאנשים יתבלו במקווה, ששיהיה פה טהרה בעם ישראל, וזה הקדושה שלנו, להמשיך את הדבר הזה, אז אני מבקש ממך לעשות משהו שיכול לעלות לך בחיים, כמו עקדת יצחק. זה כואב לי, זה הפך טבע נפשי, אנחנו לומדים חסידות, נכון? חסידות זה רוחני כזה, זה יפה, זה לבבות, חסידות זה לעשות את העולם יפה יותר, לעשות אותו טהור יותר, להאיר את העולם, כל מיני מילים נורא יפות, נכון? מה זה חסידות? אני חסיד, אני חסידות, סיפור הבעל שם טוב, כל מיני ניסים ונפלאות, חסידות, כלומר הולך תמות במילים אחרות, זה חסידות, הוא מחובר לצינור אלוקי, והוא אומר לו, אתה צריך לעשות ככה וככה וככה, טוב, לא מדובר על המדרגה של החסיד הזה, שהיה כל כך מחובר לרבי, שהבין שזה יותר חזק מהחיים שלו, הציווי של הרבי יותר חזק מהחיים שלו, תשבינו מה מדובר, זה מאוד מסיר את העניין של עקדת יצחק, הזכרתי בזה. בסוף מה שקרה, זה שהרבי אמר לו, שיש מצווה, יש מצווה בתורה, יש לקראת הרמב״ם, יש מצווה בתורה שנקראת ביום הכיפורים ששולחים את השעיר לעזאזל. כן, אתם מכירים את המצווה הזאת? יש שעיר אחד, שלוחים של שעירים, מעלים גורל, אחד הולך לבית המקדש, הולך לעולה, קורבן עולה, והשני לוקחים אותו עד לצוק שנקרא עזאזל, וזורקים אותו משם, מתפרק לשעיר, הוא הכפרה של עם ישראל. אז איך מעבירים אותו ביום כיפור? יום כיפור זה כמו שבת, צריכים לטלטל אותו במרחק גדול מאוד. אז יש בודקה ובודקה ובודקה, כל אחת נמצאת 2,000 אמה, לא, 4,000 אמה בעצם, אחת מהשנייה. זה הולך עד הקצה הגבול, זה הולך עד קצה הגבול, לוקח את העז, ממשיך עד לפה לבודקה שלו, ממשיך עד קצה הגבול, הוא מגיע מקצה הגבול שלו, וככה מעבירים אותה, כל אחד לוקח אותה 2 קילומטר, 4,000 אמה, 2 קילומטר, יש לו 2,000 אמה לכל כיוון, 4,000 אמה לשני קילומטר, וככה מעבירים אותה עד שמגיעים למדבר יהודה, זורקים אותה לשם. עכשיו, מה שכתוב ברמב״ם, שהמצווה הזאת, שמי שהיה עושה את זה, הכהנים היו רבים על המצווה הזאת, אבל מי שהיה מקיים את המצווה הזאת, נקרא איש איתי, והוא לא היה מוציא את שנתו, ככה כתוב. מי שהיה עושה את המצווה הזאת, לא היה מוציא את שנתו. לא היה, כי לא היה מת באותה שנה. באותה שנה לא היה מת, והאומרים שהכהנים, למרות שהם ידעו את האינפורמיישן הזה, הם רבו ביניהם, מי עשה את זה, מהרצון שלהם לקיים את הרצון ואת הקדושה, הם רבו על הדבר הזה. אז אנחנו עכשיו חוזרים לסיפור שלנו לתוך השיחה, אנחנו בסוף היות ה'. כן, אני שמעתי סיפור מעניין. הוא יצא מזה? אז זהו. אז הילדים שלי אמרו לי משהו, אבל אני לא בדקתי את זה.
אמרו לי שם של החסיד, אני לא אגיד את זה כי יכול להיות שזה טעות, אז אני לא רוצה סתם להגיד את זה, שהחסיד הזה, כי אחד מהם ראה את הסיפור הזה, ולא מצאתי איזה מקור אחר, שקראו לו גורודצקי, ואחרי זה הוא יצא מזה והגיע לארצות הברית, כשהוא הגיע לארצות הברית, אז הרבי אמר לו, מי ירשה לך לצאת מרוסיה? אמר לו, מי נתן לך לרשות לצאת מרוסיה? כאילו, יש לך עוד שם המשימות. אני ככה שמעתי, הם אחד הילדים שלי, אבל לא מצאתי איזה מקור, אחרי אני לא רוצה סתם להגיד את זה בצורה ברורה, אולי לא מדוע איזה חיבור של שני סיפורים, הכל יכול להיות חזר. אה? זה אני כבר לא יודע אם הוא חזר. או שוויתרו לו על זה. אבל מה זה הרבי בחר? תחשוב על זה, אתה יודע שזה, הרבי זה הטבע של אמרנו, זה חסידות, חסידות זה דבר פרטי ולבבות. פתאום אומרים לך, כן? לובביץ זה לב, זה אהבה, לובה. זה אהבה, פתאום אומר לך לשחוט אחד החסידים שלך, אתה אומר לו, לך תמות, זה לא על עצמך אין שום בעיה, גם על עצמך מה אתה מוכן לסבול? הכל, לא, תביא עלי עוד, תביא עלי עוד, אבל לגרום למישהו אחר סבל, זה, אתה מבין? זה מאוד מאוד קשה, זה כי זה הפך טבע נפשך, לעשות דברים, תשמע, בן אדם, כמה אנשים אתה אומר להם, חבר'ה, לכו, אתה יכול לגייס בשבילי שקל? מה הוא אומר לך? טוב שנקח ממני. קח ממני שקל, אז אל תשלח אותי לגייס. זה נורא קשה לגייס כסף מאנשים. לבקש, להתבזות או לא להתבזות, להיות מין כזה אחד שנצרח לבריות, מה אני נכה, מה אני חסר כישרונות, מה אני, זה שם אותי בעמדה נחותה ממנו, שאני צריך לבקש ממנו, מאוד מאוד קשה. אני מעדיף להוציא 200 שקל מהכיס שלי, תיקח ותעזוב אותי בשקל, נכון? זה הרבה יותר. למה? כי לגייס כסף, זה בדרך כלל הפך טבע נפשך, זה הכי קשה שיש. אז זה פחות או יותר הסיפורים האלה. כשבאדם פועל בצורה כזאת, הוא גם יודע ללמד חסידות, כן? שזה כיף לו, נורא כיף לי עכשיו איתכם פה, זה השיא של השבוע שלי, יושבים פה כולכם, אנחנו נהנים מפופקורן ומדברים דברי תורה, ונורא כיף. אחר כך צריך גם כן, אני לא יודע מה, לסדר פה את השירותים, לתקן פה גם את השירותים שהמקום הזה יפעל, או צריך לדאוג פה עכשיו ל-100,000 שקל בחודש, ושיהיה פה משכורות לאנשים, ושיהיה פה חשמל, שזה נורא קשה עכשיו פתאום, זה לא בא לי על זה. אז כשבאם עושה את זה באותה חיות, וזה, ובשני הדברים האלו הוא מרגיש את השליחות שלו, לא משנה במה, אז זה ניכר שהוא חי את השליחות, ובכלל לא מבקשים ממנו עכשיו. זה בצורה נקודה פה. אז נחזור לפסקה האחרונה של האותה, זו גם משמעות הנאמר לגבי אברהם, אבינו, ודווקא בעת ניסיון העקדה, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה, הניסיונות הקודמים היו כולם בקו אחד, קו הימין, כך שאי אפשר היה לדעת אם אין מקורם בטבעו. אך כשהיה ניסיון זה והביא את יצחק לעקדה עד שרצה לבצע בו את אשר רצה, והרי דבר זה שייך לקו הגבורה, אז אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה. אז הוא הוברר גם ביחס לניסיונות הקודמים שמקורם בעבודה. כן, פשטייס, הסברנו את זה די לעומק. וב, נלך לעוד וב, זהו הסימן של מפרסת פרסה. עכשיו אני אסביר מה זה קשור לסיפור שהתחלנו איתו. מה המשל הזה של מפרסת פרסה, מיכאל? מה זה מפרסת פרסה? שהיא עומדת על שני קווים, כן? אם אתה עומד על קו אחד, אני לא יודע אם היית עומד גם על הקו השני, אין לי מושג אם היית מסתדר גם על הקו השני, אבל נותנים לך לאכול חיות שיש להם שתי קווים, וזה נותן לך את הכוח הרוחני, את האפשרות בפנימיות, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשני קווים, זאת אומרת, זה השפעה, ההשפעה של, אתם יודעים בכלל, כל מה שאנחנו אוכלים משפיע עליהם, נכון? אתם אוכלים זה אורגני, תניה אורגני, אתה אוכל ביצי חופש, תניה בחור חופשי, כל מיני דברים, כל מה שאתה אוכל משפיע עליך. אם אתה אוכל, אומרים, אם אתה אוכל חיות אכזריות, אז אתה נהיה אכזר, נכון? אנחנו לא אוכלים חיות אכזריות. כל מי שראה תרנגולות הוא תוקף, אז לא אוכל תרנגולות, כי הוא ראה שהחיה הזאת היא חיה דורסת, הוא מוציא אותה מהסקאלה. ורואים את זה, מי שראה חיה... אה? יש לנו בקטע של החזיר. כן? אז יש את המאזניים של חזיר? רוב האירופאים יש להם אף מאוך עם שתי קן. והאוזניים מהחזיר. אתה צודק, כן. לא יש שם היום מרתיקים. נכון, כן. אתה כמעט... וואלה. טוב, בואו נמשיך עוד קצת, למה... בקיצור, אתה שומע? אז... אז עכשיו חוזרים למפרסת פרסה, אז כשהיא מפרסת פרסה, כשהיא מפרסת לשני הכיוונים, לימין ולשמאל, אדם יוצא מטבעו והרגלו, מבצע את שליחות האדם העליון בכל מטרה אליה הוא נשלח.
וההלכה שמפריס את פרסה היא שהסדק יהיה מלמעלה ומלמטה, כן, מצד לצד. אם לאו, אין זו בהמה תאורה. עובדת ההתעסקות בשני הקווים אינה צריכה להיות בבחינה חיצונית בלבד. זה העניין שמפריס את זה, שעושה את שסע עד הסוף. שהדבר אינו אלא בחיצוניות בלבד, אלא, ואילו בפנימיות שרוי האדם זה בקו אחד בלבד, הרי זה לא תוכלו. אין כאן העלאה והתקללות. דרושה חצייה בפנימיות, וגם בפועל, לכל העומק, ואז תוכלו, נוצרת התקללות עד לידי עוגות תדפקון. זאת אומרת, כשאתה עובד בקו החסד, אז שאתה, אם אתה טבעי, הטבע שלך זה חסד, לא משנה, או גבורה, כשעובד בצד השני, אנחנו רוצים לראות את זה מצד לצד. לא רוצים לראות את זה חצי. יש פרסות שזה רק קו חיצוני. נכון, בדיוק. שעושה רק ציור, שעושה ציור על הרצפה, אבל בעצם זה לא חצוי עד הסוף. לחזיר יש פרסה כזאת. לא, לחזיר יש פתיחה עד הסוף, יש לו פתיחה עד הסוף, אבל הוא לא מעלה גירה. בכל אופן, אז הסיפור שזה צריך להיות אמיתי, אני רוצה לראות את הכסף שלך. תן את הכסף, אל תבלבל את המוח, רוצה לראות אותך בארנק שלך, כן? כל דיבורים עד מחר. וואה, אני תומך במאבק שלכם, אני כל כך תומך במאבק שלכם, חבל הזמן. טוב, תביא מהשקל הזה, תראה... זה, מתי יודעים, יודעים שבן אדם עובר מצד לצד? מצד לצד לצד זה תופר לו גם את הארנק. מצד לצד זה תופר גם עם הארנק. זה בדיוק הנקודה פה, אתה מאמין בזה? אתה באמת? אתה אמיתי? בוא נצא אותך עושה פה שקל בסיפור הזה. תן לה אני שקל, עד תהיה לי עכשיו חסיד. תראה לי שאתה נותן לו, זה עד תהיה עבדה עכשיו, פה דיבורים אנחנו יודעים. אני רוצה לראות את זה מצד לצד, כן? אז זה דוגמה, סתם אני אומר עכשיו על כסף, זה דוגמה לעניין הזה. אף, על אף זאת, הרי מאחר שאדם בא, איפה אני קורא? כן, במקום הנכון. אף, על אף זאת, הרי מאחר שאדם בא במגע עם גשמיות הקשורה בחומריות, אסור לו לסמוך על עצמו, גם כשהוא רואה מפרסת פרסה, ודרוש סימן נוסף מעלת גירה, ללעוס, לבדוק ולברר שוב ושוב. עכשיו הרבה נדבר על משהו אחר. מאדם יכול לצייר לעצמו ציורים, שומע? הוא אומר, אני יש לי כישרון, חבל הזמן, כשהייתי בן 3 הייתי מוכשר מאוד בכינור, אמא שלי קנתה לי כינור, והופעתי לפני השכנים וכולם מחאו לי כפיים, ואני יש לי הרגשה עכשיו שהייעוד שלי, הייעוד האמיתי שלי, זה ללכת לקנות עכשיו כינור, וללכת ללמוד, להשקיע, תראו לי, יש לי ניצוץ, יש לי כישרון, יש לי פן, איך זה נקרא, בלורית, שאני יכול לזרוק על הצד, ואני מרגיש שאני יכול להצליח בזה. מה זה זה? עכשיו, בסדר יפה מאוד, רעיון יפה, ולא רק זה, גם יהיה לי קשה, אני אתאמץ, אני אלחם, יהיו לי עליות וירידות, אני יכול לצייר ציור חבל הזמן לסיפור הזה, ואני יכול להחליט שזה השליחות שלי עכשיו, ואני אעבוד בשני הקווים, ואני אעשה, ואני מצייר לי סיפורים חבל כל הזמן. מי אמר לך שזה הדרך הזה? מי אמר לך שאתה לא עכשיו על כל פשעים תכסה אהבה, ואתה לא מצייר לך עכשיו איזשהו ציור, שהוא לא, שלא שייך אליך בכלל. או אתן לך דוגמה, באדם עכשיו הוא מרגיש, שעד עכשיו הוא עובד בקו החסד, ומהיום, בקשו ממנו מברגה, הוא לא ייתן יותר את המברגה לאף אחד. אני חייב להפעיל את קו הגבורות שלי. מבקש ממני כוס סוכר, אין! פוק בדלת שלו, אפשר, אין! לא פותח, לא פותח. למה אני חייב לחזק את קו הגבורות? מי אמר שאתה עושה את זה נכון? מי אמר שאתה עושה את זה איפה שצריך? מאיפה אתה יודע שאתה זה? אלא, אני לא אומר שלא, רק אני אומר שבעלם יכול להתבלבל. בעלם יכול להתבלבל, והרבה פעמים הוא עושה עצמו בלבולים, והוא, לדוגמה, הוא אומר, איפה שקשה לי, שם זה המקום הנכון שלי, זה, אז בוא, אז הוא עושה לעצמו קשיים, כן? או מדמיין לעצמו שיש לו קשיים כאלה, או אחרים, אני חושב, יש אנשים שיש להם התלבטות אמיתית, יש כאלה שזה ברור להם לגמרי מה צריכים לעשות, אבל יש אנשים שחיים בהתלבטויות אמיתיות, כל החיים שלהם. אולי אני צריך להשקיע את החיים שלי בעניין כזה, לא, אני חייב להשקיע בחיים כזה, אולי אני צריך להיות ככה, אולי אני צריך להיות ככה, והוא מתחיל לעבוד בקו אחר, וכל יום, כל יום עולה לו דגל, בלון הזרה, אומר לו, אולי אתה צריך להיות בצד השני לך, אתה מפספס את החיים שלך, והוא לא יודע. אז הרבי מסביר פה עכשיו, עכשיו זה לא רק זה, כאילו באדם מרגיש, ולפעמים הוא מרגיש שהוא הולך עכשיו לעבוד בשני הקווים, ואני הולך לעבוד מצד לצד, ואני אתן את כל כולי. אתה רואה שאנשים מוסרים את הנפש שלהם על שטויות לפעמים, שאומר, לא יכול להיות הדבר הזה, הוא פשוט, נלחם, נלחם כאילו, עם כל הכוח שלו, והכסף שלו, והזמן שלו, בשביל איזו מטרה מטומטמת, סליחה, כן? שאתה לא מאמין בך. כאילו, אתה פשוט, אני לא אגיד את זה פה, כי כל הדוגמאות יכולות לפגוע בכל מיני זה, כן? אבל הוא מחליט להשקיע עכשיו את כל המרץ שלו, את כל הכוח שלו, אידיאולוגיה שלמה, שהיא פשוט בדיחה אחת ארוכה,
היא לא שייכת לאמת אפילו רגע אחד, אבל הוא כבר בנה לעצמו כזאת תיאוריה, הוא אפילו לא יכול לחזור מזה, והוא מרגיש שזה ההפך טבע דבר, ושם הוא מוסד לב שלו, וקשה לו, והוא נלחם על זה עד הסוף. יכול להיות כזה דבר. זה קורה הרבה, מוצר לנו הרב, זה קורה הרבה מאוד. עוד פעם האחרון? אה? עוד פעם האחרון? מה אמרתי לו עכשיו? אמרת, בן אדם יכול למצוא לעצמו... כן, הוא יכול לחשוב עכשיו, תקשיב, אני יכול לחשוב סתם דוגמה, כן? אני יכול לחשוב, אתה שומע? הוא יכול לחשוב גם שאלוקים איתו. כן, נכון, זה בדיוק העניין. אני חושב עכשיו, תקשיב, מה שאני חושב עכשיו, אתה שומע? שתנינים ירוקים זה שלילי, כן? ותמיד נמשכתי תנינים ירוקים, ותנינים כחולים זה דבר חיובי, ואני הולך עכשיו כל החיים שלי להציג תנינים כחולים. ואני אמסור את הנפש שלי על תנינים כחולים, שומע? ואני אשקיע בזה כסף, ואני אעשה בזה, ואני אסע לגור באפריקה, ואני אסחה עם תנינים, ואני אוכל עם תנינים, וכל הדבר שאני אקדיש לאיזשהו דבר, ואבנה אידיאולוגיה על זה, ואני אגייס על זה כספים בכל העולם, ויעשה הרצאות, למה צריך להציג את התנין הכחול? וכולי וכולי וכולי, ואני אמציא שהמצאה, והיא בכלל לא אמיתי, אבל אני ארגיש שאני הולך בקו ההפוך, עשיתי ירוקים בטבע שלי, והלכתי לכחול, אני מוציא עצמי עכשיו סיפור שלם, והוא בכלל דמיוני. לכן הרבי אומר, שלפני שעושים צד לזה, כן, היה לי חבר פעם שתמיד היה אומר, אני עושה את הטיול של ראשים בקריפים. אמצא, אמצא, לא אמצא, לא אמצא. כן, מה אכפת? מה? אני רוצה לנסוע עכשיו לשומע, אני רוצה לשמוע, אני עכשיו, בן אדם יכול להוציא עצמו כל מיני סיפורים שזה השליחות שלו, השליחות שלי עכשיו זה לנסוע לקריבים לחפש שורשים. זה נמצא, כן, משהו כזה. אז זה הסיפור בעצם שאומר פה ש... אז מה זה מעלת גרה? מעלת גרה אמרנו שהפרה, הכבשה אוכלת ומוציאה, אוכלת ומוציאה. היא צריכה לברר עוד פעם ועוד פעם. שכל פעם אתה תדייק, עוד פעם תדייק, דייקת, אתה חושב שדייקת, בוא נדייק עוד פעם. שב עוד פעם מול משפיע, שב מול מענב שרואה את התמונה הרחבה הגדולה, תכתוב לרבי מכתב, התייעץ עם רבנים, התייעץ עם אנשים שהם מתעסקים ומבינים דבר או שניים בתחום הזה, שהם בעלי ניסיון גדולים לך, ותראה אם אתה באמת פוגע, אם הרב הזה יגיד לך, שמע, זה נכון הכיוון הזה שאתה עושה, שמע? זה ייתן לך עוד אינדיקציה שאתה הולך, לא רק מיטה, תשמע, אני עכשיו החלטתי איזושהי החלטה, היה לי פיצול, היה לי צומת מאוד מאוד חשובה. תפנתי את עצמי דק, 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 הלכת לפה, לכת לפה. ובאמת הלכתי על כיוון כאילו שאני רוצה לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא. באמת אני רוצה, אני אמיתי, אני חושב לספר על זה סיפור שקורה כל יום. אני חושב שצריך לעשות ככה בשביל לקיים את הרצון של הקדוש ברוך הוא. ואני מחליט לפנות ימינה. אז הרבי אומר, תמיד, לך תשאל גם כן עוד מישהו. תייעץ עם עוד מישהו. לא בגלל שאתה לא רצית, אלא בגלל שאתה לא רואה את כל התמונה לפעמים. וגם הכבשה מוציאה ומכניסה כמה פעמים בשביל זה. אז הרבי יגיד את זה עכשיו. הורה מן האמור לגבי עבודה בפועל, והרי דבר ניתן ללמוד ממטה למעלה וממעלה למטה. כשם שכאשר אדם ניגש לאכול מן הבהמה עליו לבדוק אם יש לו סימני טהרה, ואם לאו, אסור לו לאכול ממנה. כך בכל עניין בעולם הזה שאדם מתכוון לעשות עליו לבדוק את הסימנים, עליו להיות בטוח שאינו עושה זאת למלות תאוות נפשו, ואף כשנראה לו שהסימן קיים, אסור לו לסמוך על עצמו, וטעון הוא בירור נוסף. זה שני הדברים, כן? שני העניינים שיש פה בבהמה. ובואו נלמד עוד משהו קטן שקשור בחודש אלול כבר, בהמשך לדבר הזה. אנחנו כבר בערב חודש אלול, באלף אלול, במוצאי שבת, נכנסים לאלף אלול, אנחנו שבת מחר חודש, נקרא שבת מברכים, חודש אלול, השבת הקרובה שלנו, פרשת ראה, ושבת מחר חודש, פשפייס, אז נקרא כבר משהו שקשור בחודש אלול. בליקוטי תורה, בליקוטי תורה מופיע משל להסברת ההבדל בין חודש אלול לבין תשרי. אני בעוד חטא. זה שיחות מחוברות, את רואה? זה כבר שיחה חדשה עכשיו. אבל נגיד משהו בחודש אלול. בליקוטי תורה מופיע משל להסברת ההבדל בין חודש אלול לבין תשרי. אלול נמשל לתקופה בה נמצא המלך בשדה לפני בואו העירה. ותשרי לתקופה בה נמצא המלך בהיכלו. בשעה שהמלך נמצא בהיכלו, אין אפשרות לכל הנכנס אליו, ויש צורך, אין אפשרות לכל להיכנס אליו, ויש צורך בהכנות רבות לכך. ואילו כשהמלך יוצא לשדה אל העם, הרי למרות שאינו מופיע שם במלוא תפארתו וגדולתו, כבהיכל מלכותו, ישנו דווקא משום כך היתרון בעובדה שכל אחד רשאי לדבר בעצמו אל המלך, והמלך מצדו מקבל את כל אחד בסבר
פנים יפות ומקבל בקשתו. אז בעצם אנחנו מכירים את ה... את ה... נגמור רגע עוד גם השורות, באלול מופיע הקדוש ברוך הוא לפני כל איש ישראל, ובאפשרותו של כל אחד למסור לו את בקשתו, שהדבר מוסבר בליקודי תורה באריכות. אז כולנו מכירים את המשל הזה כבר, מי שלא נחזור את זה בקצרה, המלך באלול נקרא המלך בשדה, מה זה שדה? שדה זה מקום שהמלך יוצא בבגדי בית החוצה. אז באמת, מתי אתה מתרשם בשיא העידור מהמלך? אתה נכנס להרמון שלו, אתה עובר את הרצפת שיש, אתה רואה את המסדרות זהב של התמונות, את הבילונות המדהימים, אתה עובר דרגה, שומרים ועוד שומרים, ואתה עובר עוד שער ועוד שער, אתה מרגיש לדעת שאתה נהיה יותר ויותר מיוחד, בסוף אתה נכנס לך למלך. אתה רואה את המלך בשיא הפאר שלו, בשיא היופי שלו, כן? ועם הכתר הכי יפה שלו, והפרווה הכי יפה שלו, אז אתה אומר, וואו, זה כאילו מרשים אותך ביותר. כשהמלך בשדה, אז כן, אז הוא נמצא בבגדים יותר פשוטים, מצד אחד אתה לא רואה אותו בשיא תפארתו, מצד שני, את כל אחד יכול לראות אותו. אל המלך פנימה, לתוך החדר, לא כולם יכולים להיכנס. אז זה שני הקצוות של אותו עניין. בחגים, זה נקרא בתשרי, חודש תשרי, המלך נמצא בהיכלו, בראש השנה, ביום כיפור, או בסוכות וכולי, אחר כך זה מגיע, זה המלך נמצא, אוקיי? המלך נמצא בשיא תפארתו בהיכל, אבל כשהמלך בשדה, אז היתרון של הדבר הזה, שכל אחד, גם פשוטי העם, גם אנשים שלא לא ראויים להיכנס בדרך כלל למלך, יכולים פשוט לגשת. רם, מובן שבשעה שהמלך נמצא בשדה, יש צורך בזהירות יתרה, שכן מאחר שאדם שרוי בעצמו ובמצבו, ואם זאת מופיע לפני המלך, הוא מקבל את בקשתו, ויתר על כן הוא מראה לו ספר פנים יפות, עלול זה לטעות ולחשוב שרצוי לו להישאר במצבו, והוכחה לכך שגם במצבו מופיע המלך לפני המלך. אז הרבי מזכיר לו שהמשל הזה גם כן מטריע על איזשהו, על איזשהו תקלה שיכולה לקרות פה. מה התקלה שיכולה לקרות? אתה נמצא במצבך ירוד, כן? אתה נמצא בבגדים המלוכלכים שלך בסדר, ואתה רואה את המלך, לא סתם אתה רואה את המלך, אתה רואה שהוא גם מחייך ושמח אליך. אז מה זה אומר? אתה יכול לחשוב, וואלה, המלך מבסוט עליי. המלך מבסוט עליי, אני לא, אין לי מה לצאת מפה, אני נשאר במצבי בדיוק, אין לי מה לעשות אפילו צעד אחד קטן. כשהמלך בהיכלו אין מקום לטעות, זה היתרון של חודש תשרי, שם אין דרך לטעות, שכן אין מכניסים לשם אלא מי שישלים את כל ההכנות הדרושות לכך, וגם אותו מכניסים רק במידה שהוא ראוי לה, כלשון הגמרא, ראוי לחצר לחצר, ראוי לגינה לגינה, ראוי לביתן לביתן, זה מגיע מפורים, אך בשעה שהמלך בשדה אפשר בקלות להתאפס לטעות, ויש על כן צורך בזהירות יתר. והעותת, אף בחודש שלול כן, העובדה שהקדוש ברוך הוא מופיע לפני כל אחד מבלי להתחשב עם מצבו, הוא מגלה לו פנים שוחקות, שוחקות, יש בה יתרון גדול בכך שכל יהודי מסוגל לקלוט אלוקות. אך דווקא משום יתרון זה יש צורך בזהירות יתר, לא להתאפס לטעות שאפשר להישאר במצב זה. וכהוכחה לכך העובדה שלמרות שהאדם נתון בעובדין דחול, למתת מלאכות, הרי חודש שלול אינו יום טוב, ניתנת לו מלמעלה התגלות 13 מידות הרחמים, כמאמר הגמרא מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור ויעבור אביה על פניו ויקרא אביה אביה, שמקורן בשם אביה שלמעלה מין השתלשלות. יפה מאוד, אז הוא אומר שם באמת שמצד אחד יש את העניין הזה שצריך להיזהר, שאפשר להיות מצד אחד, מה אתה אומר? כן, מצד אחד אתה נמצא באופטין, דחול מצד שני מגלים לך י"ג מידות הרחמים כמו ברגעים הכי קדושים שיש, למעלה מצד השתלשלות. נאמר בפרי עץ חיים שהמילים להוויה ואמרו לאמור השירה, זה ראשי תיבות מה? אלול. אלול, כן? אלול הפוך זה להוויה ואמרו לאמור השירה. בראשי תיבות אלול יש להבין א', מה הקשר בין הפסוק לאלול, ב', מה הפירוש המילה לאמור. בכל מקום בו נאמר לאמור פירושו לומר לאחר. מאחר שכל בני ישראל היו בהזדמנות זו, מה מקום להיכתב לאמור? אלא שמשמעות לאמור כאן היא לדורות. מה זה לאמור? כן? את השירה הזאת, את התורה הזאת, להגיד אותה לכל הדורות. בכל דור ודור צריך להיות השיר על ההוויה כגאו גאה. כשיהודי עומד בהשיר על ההוויה, והרי גאו גאה כתרגומו, התגאה על גאיותניה, מתגאה על הגאים. אף שישנם גאיותניה, הם השרים שלמעלה, שלמעלה הנהגת הטבע על פי סדר השתלשלות, והרי כשיהודי מוסר עצמו אל הקדוש ברוך הוא, מבטל הקדוש ברוך הוא לפניו את כל העולם, והשרים הכל נתון תחתיו, כן, מתגאה על המתגאים.
זו עבודת חודש אלול, ויאמרו לאמור אשיר על הבית, בשרו את הקדוש ברוך הוא שתשובה, והרוח תשוב אל האלוקים, מכאן נובע גם מלך הרוח של השירה, הצעד שהתמסרות אל הקדוש ברוך הוא משפיע, גם על יהודי נוסף, ויאמרו לאמור, ואמירה לדורות, שאז תיגאו גאה, ויהודי הופך לאדון על העולם, עבד מלך מלך, עבד להוויה מלך יהוד לבש. da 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 חזק וברוך לכולם, בריאים תהיו, חזקים תהיו, חזקים תהיו, רעבים, עייפים, מדוכאים. אין היום אבטיח, באתי מאוחר, אין זום, אין כלום היום. היה זום. כן? היום באתי לזום. באמת, מה רואים? איך עושים שולם? נראיתי לך, עציתי כבר בערך את הנראה. סדר? אולי עוד פתוח? בואו נראה. טוב, בסדר. בואו נראה. על הכיף כיפה, חבר'ה, אז רמאו אותנו בזה. רגע, שנייה, רגע, טוב.